1, 2 ו3. אמא עוצמת צריך להרים לאריה כיפה. עיניים ומקבלת עול מלכות שמיים. אמא עוצמת עיניים ומקבלת עול מלכות שמיים. חכה, אמא מדליקה נרות שבת. עוד מעט אמא מדליקה נרות שבת. בואי. תברכי. ככה עם הידיים. ברוך. מלך העולם בקול רם. אשר קידשנו להדליק. אמן. עכשיו הרגע, עכשיו הקידוש של יונתן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פורץ לקחנו. אמן. גם נערי. כל הכבוד. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו השם אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקרא. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה.